אז שלום חברים, ברוכים הבאים לערוץ שלנו. הפעם אנחנו מפרסמים חברה שקוראים לה מיטאי שייקים. זאתי מיכל ואתם מכירים את השם שלי, איתי. אז אנחנו מפתחים חברה ואני ממש מבקש סאבסקרייבים ומי שעושה לייק ומי שצופה בי שיבוא לקנות בכיפים, כן בכיפים, לא בכסף אמיתי, שייקים כמו מי-שייק. אז בעצם אני שותה מי-שייק, שזה בעצם שכשאנחנו הכנו מי-שייק זה שייק בעצם שמורכב מתותים, אננס ומלון וחלב תוסס. הטיטוט המורכב מיוגורט, בננה, תות ואבטיח. אז אם אתם רוצים אז תצטרפו, ואולי אתם תצטרפו, כן אתם תצטרפו ותכינו את השייקים שלכם. מיטאי, חברת השייקים עם זכויות יוצרים, ויש גם את האתר, תחפשו בגוגל. ביי.